טוב, שלום. היום רציתי לעשות פה אנבוקסינג, פתיחת קופסה של ההוברבורד. פה זה מחברת גרינבורד, כמו שאתם רואים. דרך אגב, הקישור פה בתיאור הסרטון. בואו נפתח את זה פה. פותחים את זה ככה. יש פה הוראות בעברית וגם באנגלית, שלט, מתן, תיק נסיעה ועוד מלא תוספות. כמו שאתם רואים פה בפנים יש את ההוברבורד עצמו. בכללי זה מכשיר יחסית כבד, אז תהיו זהירים עם זה. בואו נפתח פה את הדבק. כמו שאתם רואים, מכשיר חדש. יש פה בדגם הזה ספציפית לדים למעלה. גם יש לדים פה, כמובן יש את זה על כל ההוברבורדים. כאן יש את הסנסור של הסוללה והסנסור של הפדים, שזה רואים ההוברבורד מאוזן או לא. פה מאחורה יש שקע טעינה וגם פה כפתור הדלקה וכיבוי. כמו שאתם רואים פה מגיע מתן של 36 וולט. הוא מתין, הוא מוציא פה 42 ו2 אמפר. אתם מחברים את זה פה, ואז יש פה צ'ופצ'יק קטן שמכניסים את זה לפי פה, הצ'ופצ'יק פה, וזה נכנס. אז בואו נדליק את זה. The Bluetooth device is ready to pair. כמו שאתם רואים, הרמקול בלוטות' אוטומטי מופעל. בואו נעלה על זה. כדי לעלות על זה שמים רגל אחד כמה שיותר בצד ובאמצע, ממש ככה. לוקחים את הרגל השני, עושים אותו דבר. כדי לנסוע קדימה עושים ככה. אחורה זה ההפך, ואם אתם רוצים לנסוע בצדדים אתם עושים אחד כזה ואחד כזה, כמו שאתם רואים פה. זהו בסך הכל. ההוברבורד מאוד טוב, כמו שאתם רואים יש הרבה איזון על זה, מאוד בקלות אפשר להתרגל. וזהו, תודה שצפיתם.